תראה, יש לי שלוש שאלות ככה. שלוש שאלות ובקשה, אחרונה. תמיד אומרים, יש כל מיני אמרות של אנשים, של רבנים יותר נכון, שאומרים שיש מזמורים שאומרים בתהילים, שאם אומרים אותם לא נכנסים לא לגיהנום, ומגיעים לגן עדן בטוח. כמו המזמור הזה בשחרית, נגיד, מזמור לדוד, מי יגור באוהליך, מי ישכון בארץ קודשך, מכיר? כן, שמעתי על זה. אז המזמור הזה כאילו אומרים שהוא יישאר בגן עדן, כן? ואם הבן אדם הזה רשע, הוא ילך או לא? קודם כל, מי אמר לך את זה? זה רשום בעבודת השם שם, מעל המזמור הזה. שמה כתוב? מה כתוב? בטוח שנשמתו תשכון בגן עדן, אם הוא יגיד את המזמור, משהו כזה. זה מדובר עם אדם שומר את כל המצוות ועוד מוסיף את המזמור הזה. אז למה הם רושמים בטוח שהוא ישכון? כאילו, חבר שהתקיל אותי עם השאלה כזאת. אז אני מתקיל אותך עכשיו עם התשובה. אי אפשר להיות רשע ולהגיד מזמור ולהיכנס לעולם הבא.